שלום לכם, צופי תוכנית התיירות של ערוץ 20. אני רעות אודם, ואנחנו כאן ביום שמשי של חורף. אני חושבת שאתם בטח שואלים את עצמכם, איך יכול להיות שהשמש יוצאת כל פעם שאתם מצלמים? אז התשובה היא שפשוט יש לנו איזשהו סידור שם למעלה, שיום אחד בשבוע לכמה שעות בודדות אנחנו תופסים את השמש ויוצאים להביא לכם את החורף במיטבו בכל מיני מקומות קסומים, והשבוע הדרמנו קצת, יחסית למרכז הארץ, זה טיפה דרומה, אנחנו באזור לחיש וקריית גת. רק הנסיעה לכאן הרחיבה את הלב, היה משהו בקרמים ובשדות ובכל החקלאות שראיתי מסביב שבאמת פתח לי את הלב, אבל אתם יודעים שיותר מאשר להיות בתוך אוטו, אנחנו צריכים ממש, אנחנו אנשים של שבילים, צריך ממש לצאת מהאוטו ולטייל באזור. והגענו לשמורה שנקראת שמורת גבעת גד, שמי שמכירה אותה הכי טוב זאת ניצן מגל, שתצטרף אלינו ממש עכשיו. ניצן, שלום לך. היי, מה נשמע? טוב, איזה כיף שאנחנו כאן. באמת, באמת כיף. אחת מנקודות התצפית, אני אומר בצניעות רגע, אולי היפות בארץ. אנחנו, נראה לי שאנחנו מסכימים. כן, אז אנחנו בגבעת גד. מה זה גבעת גד? גבעת גד, גבעה קרטונית במזרח לחיש. קרטונית זה סוג של מסלע, נכון? סוג של מסלע, זה מסלע שמאוד מאפיין את האזור הזה. ניצן, אולי כמה מילים על הנוף המטריף הזה? עד לאן אנחנו רואים בכלל? באמת מטריף. אז ביום טוב כאן לא רואים את החרמון, רואים את הים. רואים את הים, את כל מישור החוף הדרומי. אנחנו בעצם פנינו מערבה. פנינו מערבה, ממש ככה. אנחנו, העיר הקרובה אלינו, המיידית הקרובה, היא קריית גת. שלשם אנחנו צריכים להגיע תכף. אז ממש מרחק קצר מכאן. רואים את קריית גת, רואים את הערובות של אשקלון, של תחנת הכוח של אשקלון. ככה, כן, אני לא יודעת אם המצלמה מצליחה לתפוס אותם, אבל הם שם. אבל רואים ואת העיר אשדוד ואת כל החלק הדרומי של מישור החוף בעצם. זה כשאני אלך רחוק יותר. אם אתקרב לכאן, שוב רואים את העיר קריית גת, ומקריית גת מזרחה עד אלינו. אני רואה גם בתים וחממות. יש פה באמת, נכון, בתים, חממות, המון המון קרמים. זה מושב לחיש. לחיש של לחיש של פעם. לחיש של לחיש של פעם וגם של היום. רואים את תל לחיש. את יכולה לראות, יש שם אפילו כמה מכוניות שנוסעות תחתיו. תל לחיש, וואו, אחד המקומות, אולי המרכזיים והחשובים בארץ. את יכולה לעשות להם ספוילר, כי בטוח נגיע לשם, לא היום, אבל בתוכנית אחרת. בוא נגיד ככה, שוב, בצניעות, תל אביב של ימי המקרא. כן, זאת הייתה העיר השנייה בחשיבותה לירושלים, בימי המקרא, בימי בית ראשון. עד כדי כך. אז אם את רוצה, ראות, אנחנו בעצם עכשיו בגוש דן של ימי המקרא, במטרופולין הגדול של תל אביב. אתם חווינו אתכם על המרכז של פעם? בדיוק, במרכז, אגב. עוד איזה אנקדוטה, אם תקפלי את המפה של ארץ ישראל השתיים, אנחנו בול באמצע. תגידי, למה למקום הזה קוראים גבעת גד? אז עוד פעם, אנחנו חוזרים שוב לימי המקרא. אנחנו, אם תסתכלו פעם אחת במקרא מוזכרת, מוזכר יישוב קטן שנקרא מגדל גד. הוא מוזכר בנחלת שבט יהודה, ואנחנו בשפלת יהודה. והוא מוזכר שהוא באזור לחיש. אז הנה אנחנו, באזור לחיש. גבעה, מגדל גד אולי, אבל אם מחפשים לתת שם למקום הזה, אז מן הראוי לתת לו את השם הזה. וזה מה שהחליט הוועדת השמות. וזה מה שהוחלט פה, בהחלט. ואנחנו נמצאים באזור שנקרא גבעות גד, על גבעת גד ספציפית. נקראת גם נון גובה 412. זה לא כזה גבוה 412, ובכל זאת אנחנו בהחלט במקום מאוד גבוה יחסית לשפלה ואפילו למישור. נכון, שאנחנו נכון, צופים עליהם. נכון מאוד. אנחנו בדיוק, אם תסתכלו על ארץ ישראל במבט רוחבי, יש לנו שלוש מדרגות למעשה. יש לנו את מדרגת מישור החוף, זו המדרגה הראשונה, נטפס עוד קצת לשפלה, ואז נגיע למדרגה השלישית והגבוהה של ההר המרכזי, סדרת ההר המרכזי. אוקיי, אז אני בעצם מבינה שאנחנו בתוך, חזרנו אחורה, איזה 3,000 שנה לתקופת המקרא. ויש כאן באמת, אמרת לי מקודם כשנסענו בדרך, טבע בתולי לגמרי. כדי להגיע לכאן בכלל נסענו בג'יפ, אפשר להגיע ברגל. זאת אומרת, אפשר להגיע רק ברגל או בג'יפ. ומי שבאמת מחפש משהו קצת יותר שקט ורגוע ונינוח, צריך להגיע לכאן, נכון? כן, אני באמת חושבת שזה אחד האזורים אולי הכי קרובים לארץ. אנחנו מה, נגיד 50 דקות ממחלף קסם, 10:15 שעה מכביש 6. אחד האזורים הקרובים למרכז הארץ, שוב, תלוי מה אנחנו מגדירים כמרכז, אבל עם טבע פתוח, נוף פתוח, בתולי ולא מוכר, לא מוכר. מי שמחפש טיול חורף באמת חדש, צריך לבוא אלייך. לגמרי, וזה לפני שדיברנו על הפריחות, אבל את זה בטח נראה בהמשך. אז בואו נלך לראות פריחה בהמשך. יאללה. Thank you.
ניצן, הלכנו 10 צעדים, ואנחנו בתוך מבנה, בתוך, איפה אנחנו ניצן? כן, שאלה מעולה. אז אחד, עוד שם לאזור הזה זה גבעת שייח' עלי, כי אנחנו בעצם בתוך מבנה עתיק, כשנבנה לראשונה במאה השביעית לספירה. שזה לפני כמה זמן? לפני בערך 1400-1300 שנים, זה המון זמן. הוא עדיין עומד, התקופה המוסלמית. ולאחר מכן מרחיבים אותו עוד ועוד ועוד. אז זה קבר של שייח' עלי. יכול להיות שהוא מוכר לכם מעוד כמה מקומות, יש כמה קברים של אותו שייח' עלי. יש איזו אגדה שמספרת איזשהו מעשה טוב שהוא עשה לילדה, אבל הוא שחט מהאדמה את המים בשביל הילדה, ומאז האדמה בעצם הודיע לו שהוא לא יוכל להיקבר בה, וכל פעם שבאו לקבור אותו, האדמה פלטה אותו. וניסו במקום אחר, והאדמה פלטה אותו. קיצור, יש הרבה קברי שייח' עלי בכל הארץ, זה אחד מהם, אני חושבת שהוא היה יפה ביניהם. ניצן, תגידי, את מומחית לאזור מזרח לכיש, זה נכון? כן, אפשר לומר. אבל מה זה האזור הזה? מה זה האזור הזה? זה באמת אזור שהוא לא במרכז ולא בדרום. רוב האנשים לא מכירים אפילו בדיוק. אני מדברת על החלק המזרחי של חבל לכיש, במרכזו נחל לכיש, לידו תל לכיש. בוא נאמר בגסות, דרומית לבית גוברין, מזרחית לקריית גת, צפונית ללהבים. מקום שאף אחד לא מכיר. בדיוק. אי שם, חור, כמו שאנחנו קוראים לזה, אבל אחד היפים. ואת החלטת להפוך את זה ליעד תיירותי. אז אני הגעתי, אני נולדתי בגליל, והגעתי לפה אחרי 13 שנים בתחום התיירות, ויש פה, אני מגיעה לאזור, ומאז המוח שלי קודח, כי האזור הזה מטריף, והוא לא על מפת התיירות של אף אחד. יש פה תיירות, אני לא יכולה לומר שלא, אבל יש פה פוטנציאל, אפשר לומר, לא ממומש. ואני רוצה שאנשים יכירו את המקום, אני רוצה שיואבו אותו כמוני, ואני מרגישה שנפלה בחלקי הזכות להיות פה, ולגלות את המקום. לי הוא חדש, יש אנשים שחיים פה כבר הרבה זמן, אבל בהחלט, זה הפרויקט שלי כרגע. ניצן מגל, מורה דרך, מתמחה בתיירות במזרח לכיש, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם. אנחנו נשאר עוד קצת בגבעת גד, ננשום עוד שלוק מהנוף, וכבר בריצה איתכם אל קריית גת. הגענו לקריית גת, ולא הגענו לכאן סתם. לפני כמה ימים חגגו בארץ את חג הסיגד. אבל כדי להבין באמת את הסיגד ומה זאת העלייה הזאת מאתיופיה, הגענו לכאן, לכפר בית ישראל, ונמצאת איתנו גאולה הדרי, המנהלת התיירות החינוכית של הכפר. גאולה, שלום. אהלן, שלום, ברוכים הבאים. איזה מקום מיוחד יש לכם כאן. אני שמחה לארח אתכם פה. אז אני אתן קצת על עצמי. גאולה, נולדתי באתיופיה, בכפר, באתיופיה, בצפון אתיופיה. יצאתי למסע בגיל 8, הגעתי לארץ בגיל 10. שנתיים הלכת? שנתיים הייתי במסע. לא שנתיים הלכתי, הייתי במסע. עם המשפחה? עם המשפחה. אחרי שנתיים הגעתי לארץ בגיל 10. ופה התחלתי את האקלמות מאוד, מאפס. את האקלמות חדשה, אתגרים חדשים. אבל למרות הקושי, הצלחתי באמת להגיע למקומות שאני שואפת אליהם. אז אני אדבר קצת על הכפר. כן, זה בעצם כפר בתוך עיר, נכון? נכון. הוא כפר בלתי באמת שנותן תחושה של שייכות וחיבור לתרבות והמורשת של יהודי אתיופיה. אז מי שהקים את הכפר זה חברים צעירים שהתאגדו מכל הערים בני העדה האתיופית שגדלו והתחנכו פה בארץ, והייתה לנו מטרה משותפת להקים עמותה. לעמותה הזו קוראים הנני, ובאנו לגור בתוך קריית גת מתוך מטרה. זאת אומרת שאחת המטרות החשובות שלנו זה לתת למנף את הקהילה בתוך ארץ ישראל. ויש 3 מטרות שאני רוצה לגעת בהן. איך עושים את זה באמת? כן, מה המטרות? לא חסר כל מיני סדנאות ומשרדים שנותנים מענה לקהילה, כתובים, שבהם כתובים, אבל אנחנו רצינו באמת מהשורש, מה הצורך של הילדים, מה הצורך של האימהות שלנו, מה הצורך של המבוגרים, מה הצורך של הסטודנטים.
אז מתוך המטרות האלה מנינו שלושה מטרות מאוד חשובות. Mm-hmm. המטרה הראשונה היא לתת מקום תעסוקה למבוגרים אצלנו בקהילה. Mm-hmm. מה זה אדם מבוגר בקהילה האתיופית? הוא אדם משמעותי, אדם עם כבוד, אדם עם ערכים, אדם שהחזיק קהילה שלמה באתיופיה, mm-hmm. אדם שהחזיק מפעל חיים באתיופיה, הוא מגיע לארץ, מאבד ילדים בדרך, אבל בתוך ארץ ישראל הוא אדם פשוט, אדם לא מלומד, אדם שלא מכיר את התרבות והמורשת בתוך החברה הישראלית. ואת זה אתם באתם לשנות. ואת זה אמרנו, אנחנו צריכים לשנות כדי לתת להם משמעות בחיים, להחזיר עטרה לא יושנה. אז הקמנו את הכפר לפני 12 שנה ככפר חקלאי, שנותן מענה למבוגרים. יש פה כיום 50 מבוגרים מאבדים את האדמה, ולוקחים את מה שעמלו, את התוצרת החקלאית לבית. וזה נותן להם תחושה של שייכות, הם אנשים מלומדים, אנשים שיכולים לתת לנו ערכים וכבוד עצמי. וזה באמת עובד? זאת אומרת, הילדים והמשפחות? אז הילדים והמשפחה המורחבת, הם באמת באים לפה, רואים, חווים את מה שהמבוגרים, מבוגרות, סבתות, סבים, אבות שבאים לפה מעבדים, כל אחד על פי היכולת שלו מעבד את האדמה ולוקח את התורת הבא. זה המטרה אחת. מטרה שנייה זה הילדים שלנו שגדלים פה, נולדים פה בארץ. שהם בעצם ישראלים. או שבאו כילדה מאתיופיה, כילדים מאתיופיה. אז כשאתה בא למקום חדש, אתה רוצה להיות חלק מהחברה. אתה רוצה להיטמע בתוך החברה. אז מה שקורה זה שאתה שוכח את עצמך, את התרבות שלך, את המורשת שלך, אבל החברה גם לא מקבלת אותך. כי אתה לא יודע מי אתה. ובסופו של דבר אתה שואל את עצמך, מאין באתי, לאן אני הולך? אז אנחנו עושים פה כל מיני סדנאות ושיחות ופעיליות כדי לחבר את הילדים האלה, כדי שיהיו גאים במי שהם ובצבע שלהם. מטרה שלישית והיא חשובה בתוך החברה הישראלית. החברה הישראלית לא מכירה את יהודי אתיופיה. נכון, אנחנו דיברנו על זה בדרך. החברה הישראלית מכירה את יהודי אתיופיה, זה שהיא פוגשת אותנו בחוץ, על פי הצבע, עבודה, צבא וכו'. וזהו, נטו. היא לא מכירה אותנו לשורש, לעומק. אז מה שאנחנו עושים, השאיפה שלנו זה שהחברה הישראלית תחליף משקפיים אחרות ותראה פה שיש קהילה ייחודית עוצמתית שהגיעה לארץ ישראל. שנייה, לארץ ישראל. ושלא רק עשתה מסע ציוני, אלא הגיעה לארץ ישראל עם תרבות ומורשת עשירה. והיסטוריה עתיקה בת 2500 שנה, וזו יכולה להיות מתנה לחברה הישראלית, לעם היהודי. איך אנחנו עושים? קודם כל באים לתוך הכפר כ-20 אלף מבקרים בשנה. אתם מערכים כאן בתוך מערכים, הכפר. מערכים, זה כפר תיירותי חינוכי, שבאמת שחושף את התרבות והמורשת של יהודי אתיופיה בחמשת החושים. אז באים לפה מארץ ומהעולם, כדי באמת להיחשף. מה זה התרבות העשירה הזאת? מה זה הקהילה הזאת שהייתה מנותקת מעם ישראל במשך 2500 שנה ושמרה על יהדותה באדיקות, בקנאות, והגיעה לארץ ישראל, ובתוך החברה הישראלית היא לא איפה שהיא צריכה להיות. אז גאולה, אני אשמח לראות את חמשת החושים האלה. בואי אולי ניכנס וננסה לחוות אותם ביחד איתכם הצופים. איזה כיף. בואו. בבקשה. אז נכנסנו למבנה, לזה קוראים בית שמגלוץ'. שמגלוץ' זה בית חכמי בעד. באתיופיה היו מתכנסים והיו דנים בכל מיני דיונים, בין השלמה בין גבר לאישה, אם היו בעיות בתוך הכפר, אז היו, מי שהיה פותר זה האנשים המבוגרים, החכמים. האנשים או גם אנשים? הנשים? לא, אנשים, אנשים. הגברים. הגברים היו מתכנסים ופותרים את כל הבעיות. אבל פה בנינו את זה כדי שבאמת שתהיה להם תחושה של התכנסות של ביחד, שישתו בונה, בונה זה קפה אתיופי ביחד, שישוחחו, שאם יש איזושהי בעיה בתוך הקהילה או בתוך הכפר שלה, בתוך הכפר, בחקלאות, אז הם פותרים פה עם ארוחה אותנטית, עם מדריכה שמדריכה אותם וכולי. אז נכנסנו לפה, גם אני מקבלת פה קבוצות ממש קטנות של 20-15 יכולים להיכנס לפה. וגם בקורונה את עושה את זה, נכון? כן, חזרנו לעבוד בטיפים טיפים לפי התו הסגול, התו הסגול, סליחה.
כשאנחנו מארחים, אחרי שאני נותנת קצת היסטוריה על, על יהודי אתיופיה, על, על המקום, מי הקים את המקום, אז אני נותנת גם טקס בונה. אחד ה... דיברתי על חמשת החושים, אז אחד החושים זה טקס בונה. בונה זה קפה אתיופי. והוא טקס, והוא לא קפה טורקי שרצים איתו לעבודה, אלא זה טקס שהוא אנשים, בני הבית יושבים, ומשוחחים שעה וחצי. שעה וחצי? תגידו, אתם משוחחים שעה וחצי עם בני הבית שלכם? וואו. תראי, באתיופיה התכנסו שלוש פעמים. שלוש פעמים הכינו את זה, לא בגלל שהיה להם משעמם, או שרצו לשתות בונה רק, אלא באמת שמו דגש על המשפחתיות, על הערך של המשפחה. כדי לראות אחד את השני, כדי לדבר אחד עם השני, כדי לחוות אחד את השני, אז צריך להתכנס בתוך הבית. כל אחד עוזב את המטלה שלו ומגיע למרכז הבית, אחרי שאמא מכינה בונה, ולידו יש ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. שלוש פעמים ביום עושים את זה. ביום, שלוש פעמים, והוא עם הרבה תהליך. התהליך הוא שהקפה מיובא מאתיופיה, וזה גרגירים ירוקים, ואחר כך אנחנו קולים את זה, ואחרי שאנחנו קולים ומשכים, ואחרי שאנחנו משכימים את זה, אנחנו תוכנים וזה נהיה לאבקה, ואבקה הולכת מתבשלת בתוך הקומקום, ואחר כך שותים את הבונה ברוגע, בשלווה. באתיופיה אני חושבת הילדים הקטנים יונקים מגיל אפס איך משפחה מתוקנת צריכה להיראות. כי אבא ואמא, איזה ערכים הם נותנים אחד לשני, איזה כבוד יש להם. בתוך הילדים יש אחים קטנים, אחים גדולים, אז הם לומדים אחד עם השני. וואי, זה טקס שאני מאמצת אליי הביתה. כן, ולידו יש דאבו, תעזרי לי, דאבו זה לחם אתיופי. אופה, והוא אמיתי. אמיתי, איך קבוצות. עפיתם את זה היום. נכון, עפיתי איזה לפני שעתיים, ובאתי. אז יש קבוצה עוד מעט, והקבוצה צריכה לעשות טקס בונה. לדאבו יש משמעות אצל יהודי אתיופיה. קודם כל דאבו לא מכינים כל יום, דאבו מכינים או בשבת או בחג או בראש חודש, או שיש אורחים חשובים כמוכם. הלוואי שהיינו תואמים, זה לא בשבילנו, זה לא קבוצה. אז לדאבו יש חשיבות מאוד גדולה אצל יהודי אתיופיה בשבת. יהודי אתיופיה לא קרשו על יין בשבת, כי היין היה ממוצר בארצות אחרות, ויהודי אתיופיה חששו לאכול ולשתות מוצרים שהכינו אותם בחוץ לארץ. אז נתנו ברכה מאוד מיוחדת בשפת הגז. שפת הגז זה שפת הקודש, האורית שלנו כתובה בה, מי שבקי לקרוא זה הכס. ובכפר היו אוסף את כל הגברים וקורא להם בשפת הגז, והם היו משננים את הברכה בראש, וככה יכלו להתנהל בתוך הבית. אז לדאבו יש שתי אופציות חיתוך. האופציה הראשונה זה שחותכים את הדאבו לחצי, וזה לזכר קריעת ים סוף. והאופציה השנייה זה שחותכים את הדאבו בצדדים, ומוצאים את החלק האמצעי ונותנים את זה לאדם המבוגר שיושב או במשפחה או באורחים שהגיעו, וזה מטעמי כבוד. זה מדהים איך שימרו את מסורת חציית קריאת ים סוף בצורה כזאת. ממש, ממש, ממש. או את הכבוד למבוגרים. זה באמת, כמו שאת אומרת, המשפחה היא המרכז, ויש בזה משהו כל כך יפה, זה מנהגים כל כך מדהימים לשמוע אותם. לי מאוד חשוב באמת שהחברה הישראלית תלמד איזה ערכים, איזה כבוד, איזה הדדיות, איזה קהילתיות. הרי באתיופיה חיינו בקהילתיות, והיום אנחנו חוזרים לאט לאט לקהילתיות שהייתה פעם. אז יהודי אתיופיה יכולים ללמד את הקהילה הרחבה, את הקהילה הישראלית, מה זה קהילתיות. מה זה עזרה לזולת, מה זה להיות ביחד, לעזור אחד את השני. גאולה אנדראי, תודה רבה לך. זה היה סיור קצר, אבל באמת מלמד ופותח עיניים מהרבה מאוד בחינות. איזה כיף. כל מה שנשאר לכם זה רק להרים טלפון ולבוא לפה, נכון? נכון, תבואו לבקר. אפשר לבוא, ואמרת, התו הסגול, לראות גם את החקלאות וחמשת החושים והבגדים שהרשו אפילו לי ללבוש. אז תודה רבה לך על האירוח. איזה כיף. אנחנו מכאן ממשיכים למקום נוסף כאן בקריית גת. תישארו איתנו. אנחנו עדיין בקריית גת, ותתפלאו או לא, יש המון מה לראות כאן. אנחנו הגענו למקום מאוד מאוד מיוחד, לבית הילדים נווה חנה. נמצא איתנו מנהל בית הילדים, נשיא בית הילדים. שלום. שלום וברכה.
תציג את עצמך, טוב. לצופים בבית, הם לא מכירים. אני דודו וגר, ניהלתי את בית הילדים ב-40 שנים האחרונות. 40 שנים, זה מפעל חיים. זה מפעל חיים לכל דבר. והיום אני נשיא בית הילדים ועובד בהתנדבות. מה זה בית הילדים נווה חנה? בית הילדים נווה חנה זה בית לאותם ילדים שלא יכולים לחיות בבית. מכל מיני סיבות. והסיבות הן רבות במדינת ישראל. הילדים באים אלינו בשתי דרכים. דרך אחת זה דרך הרווחה, שההורים מסכימים ורוצים. הדרך השנייה שיותר קשה, דרך חוק נוער, שבעצם שופט בית משפט מוציא חוק נוער, והוא אומר, הילד חייב להיות בנווה חנה. ואז הוא בא לגור כאן. ואז הוא בא לגור כאן. שהתפיסת עולם שלנו אומרת שהבית הזה צריך להיות בית מטופח, מסודר, יפה, מזמין, ושהילדים שנמצאים כאן, שלא שפר עולמם, יחיו כאן בתנאים הטובים ביותר. ומה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו קוראים ילדים שלפני זה הסתובבו על הגגות וברחובות, באמת לא יהיה להם, לא יהיה להם חיים טובים. והתפיסה שלנו אומרת למצוא אצל כל ילד את הבייגל לכאן בראש, ולהכניס את הוו ולמשוך אותו למעלה בדברים שהוא חזק, בחוזקות שלו. ועל ידי כך באמת להעצים ולהעלות את הילדים למעלה. ויש לכם המון תוכניות חינוכיות, אתם עפים עם זה, נכון? סיפרת לי קצת, עפו פה זיקוקים באוויר, מה יש פה? כן, בזה אנחנו טובים. לדוגמה, יש לנו פנימיות יום. פנימיות יום אלה שלוש יחידות שאנחנו מטפלים בילדים שלא הוצאו מהבית ולא רוצים להוציא אותם מהבית. אנחנו לוקחים את הילדים אחרי בית הספר, הם פה מקבלים טיפולים ואוכל ואת כל הצורת חיים. מעטפת הטיפולית. המעטפת הטיפולית, ומחזירים אותם בלילה הביתה. וככה, ויחד עם זאת אנחנו עובדים גם עם ההורים. ככה אנחנו מנסים במשך שלוש שנים לטפח את ההורים ואת הילדים. יש לנו פנימיית יום מעורבת, שהיא נקראת נתיב לשלום, שזה פנימיית יום של ערבים ויהודים, בדואים ויהודים. אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים ללמד את הילדים שלנו, שבעצם כולנו בני אדם, ואנחנו יכולים לחיות יחד. ולכן יש לנו כאן קבוצה שמדריכו הבדואי, ועובד סוציאלי בדואי, ומדריכה יהודיה, ובעצם באים ילדים מקריית גת ומרת, ובקבוצה הזאת לומדים מה זה אומניות, מה זה אחד לשני. אני הייתי מאוד סקפטי בהתחלה, אבל עם הרבה חדור אמונה. היום זה כבר 20 שנה, וזו 20 דוגמה. 20 שנה. 20 שנה, וזה עובד, ויש לנו כבר בוגרים. יש לנו עוד מיזם מאוד מאוד מיוחד, שזה בעצם תנועת נוער, שנקראת פנס רחוב. מה זה פנס רחוב? פנס רחוב, אנחנו מלמדים את הילדים שלנו, או מחנכים אותם, שהדבר הכי טוב בעולם זה לתת לאחר. כולנו יודעים שלתת משהו זה מעצים, זה מרים אותנו למעלה. והצורת חינוך שלנו היא להעצים את הילדים בעזרת נתינה. אז יש להם 8-9 משפחות ברגיל בקריית גת, הם דואגים מכספם. והם עושים לאוכל ולמנה שבועית ובחגים וביקורים והם בעצם לומדים מה זה לתת לאחר ולשונה. אבל כל הדברים האלה שסיפרת, שאני רואה כבר את הצופים שלנו בבית פוערים עיניים ואומרים איך לא שמענו על המקום הזה, בתי ילד יש הרבה בארץ. אנחנו הגענו לכאן בתוכנית תיירות כיוון שיש לכם גם עסק תיירותי. אני חייב להגיד כאן... אולי נלך לראות אותו? אני... בטח שנלך לראות אותו. אז אנחנו נלך. בוא נלך ונדבר אולי בדרך. קדימה. אז דודו סיפר שיש פה עסק תיירותי, ואני אמרתי שאני צריכה לבוא לבדוק את זה, כי בשביל זה הגענו, וחיכה לנו כאן מנהל העסק התיירותי, שהוא בעצם מאפייה, אתם יכולים לראות אותה. דודי דנינו, שלום. שלום, שלום. שלפנו אותך מהבצק. בערך, ככה, מליד הבצק. דודי, מאפייה בבית ילדים, וגם אמרת לי שאתם עושים פה סיורים, מה זה? נכון. אז יש לנו קודם כל את המאפיית ילדודס, מאפייה מיוחדת, לחמי מחמצת, עוגיות בריאות. מוצרים מדהימים, באמת אפשר לראות את כל המוצרים המדהימים שלנו. חשוב לי ככה לספר בקצרה מה הקונספט של המאפייה. דודו, שדיבר קודם, נשיא בית הילדים, לפני בערך 20 ומשהו שנה טייל בארצות הברית, באחד הסיורים שלו, הוא הגיע למפעל הרשי של השוקולד, מפעל מוכר. הקונספט של מפעל הרשי זה בעצם רוב האנשים שעובדים שם, או כולם אפילו, זה יתומים של אותו מנהל שבעבר בעברו הרחוק הוא ניהל בית יתומים. דודו חזר עם הרעיון הזה ארצה, אמר רגע, כאילו גם לנו יש פה ילדים שמגיעים לגיל צבא, חלקם עם עבודה, חלקם עם מקצוע, חלקם לא,
זה בעצם, מכאן התחיל בעצם הבסיס. הוא חשב יחד עם ה... סוג של הכשרה מעשית, לתת איזשהו מקצוע כלי לחיים שאפשר לעבוד איתו. לגמרי, אגב באותו הקשר, דוגמה, הופיע הראשי שלנו היום, הוא אבא לחמישה ילדים והוא חניך שלנו. חניך שגדל כאן והיום בא לעבוד פה, הוא אופה. בגיל 15 בערך הוא התחיל לעבוד, למד את סודות המקצוע והיום הוא הופיע הראשי שלנו. והילדים באמת עובדים פה? אז יפה, אז יש לנו פה בעצם צוות קבוע שעובד, כמו שאמרתי, האופה הראשי וקונדיטורית וכן הלאה. הילדים שלנו למעשה מגיעים לכאן משעה 4 בצהריים, זה אחרי ארוחת צהריים ואחרי שיעורי הבית, מחתימים כרטיס, שמים עליהם כובע, כפפות, חלוק, ניגשים לכל נושא האריזות, כל האריזות היפהפיות שאת רואה כאן. כל הלחמים שלנו אגב מנוילנים עם מדבקת ערכים, זה בעצם העבודה של ילדים שהם עושים אחר הצהריים. יהודים, הם חייבים לבוא לעבוד פה? לא. זה הכי צ'ופר בעולם, קודם כל להרוויח את הכסף שלהם בזכות עצמם. הם לא מתנדבים, הם עובדים, עובדים. עובדים והם מרוויחים כסף, אני אגלה לך סוד. הם מרוויחים את השכר שלהם לפי הגיל, שקל יותר, עד גיל 14. מגיל 14 לפי מה שהחוק קובע, שזה 21.5. אבל כל ילד מבית הילדים, הוא בעצם מגיע לעבוד פה אם הוא רוצה, וכמו שאתה אומר, זה צ'ופר. בשעות הפנאי. ואתם מקבלים פה קבוצות לסיורים. ויפה. יש לנו גם סיורים מודרכים שאני עושה פה, עם ארוחת בוקר, עם הרצאה מאוד מרתקת, מעניינת. מי שככה רוצה לשמוע קצת יותר על תיירות חברתית, ולהבין את העבודה החינוכית שאתם עושים פה ביחד עם... פאן של כיף של תיירות אמיתית, ותגיד, עכשיו קורונה וזה, איך העסקים? אז תשמעי, כמו הרבה וכמו באמת רובם, נפגענו קצת בהתחלה, לשמחתי פתחנו חנות אינטרנטית מדהימה, מאפיית ילדודס, ילדודס עד בית, אנחנו מוציאים משלוחים מבאר שבע עד נהריה. עד מה נעריה, אתה אומר? אין אפליה שזה אין רק לדרום, זה בכל הארץ. לגמרי, בכל המוצרים בחנות האינטרנטית. אז מי שרוצה לתמוך במפעל החינוכי שלכם, בעצם כל מה שהוא צריך לעשות זה להיכנס לאתר. להיכנס לאתר, לא מאפיית ילדודס. אבל כשתסתיים הקורונה הוא צריך גם לבוא לפה לסיור, לסיור, נכון? להגיע לסיור, חובה. זה... דודי זה דנינו, מס. מנהל מאפיית ילדודס בכפר הילדים, בבית הילדים. נווה חנה, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לצוות החינוכי, לנשיא בית הילדים, לדודו שגם היה איתנו מקודם. תשמעו, הייתה לנו היום תוכנית לא ארוכה, אלא תוכנית קצרה. נתנו איזושהי גיחה לאזור הדרום, אבל תשמעו, אני שמתי עין על האזור הזה. בחורף אנחנו בהחלט עוד נשוב ונבקר כאן, בין אם זה גבעות גד וכל אזור מזרח אחי, שהיה טבע באמת בתולי ומדהים. בין אם זה קריית גד, שאפשר לחשוב מה יש בקריית גד, אבל תראו, היינו רק בשני מקומות כל כך מיוחדים ועוצמתיים, גם בכפר בית הישראל וגם כאן בנווה חנה. וואלה, שווה לבוא שוב. תודה רבה לכם שהייתם איתנו גם השבוע, נתראה בשבוע הבא.